רוצה להיכנס קדימה, זמן, שטוב לו, מאחורה, מבין אותו. פלא גדול. Da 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 Da
ערב טוב, לראות לחברים, זה בזכות לפגש. ביום חמישי, בחמישי בערב. אמנם לא עשינו אתמול את המפגש, שזה באמת היום השואה, אבל נקדיש את הלימוד. בתוך החיים שלנו, שהיא ממש לא בגדר היסטוריה. אני מניח ש... אולי אנשים שעוסקים בחוכמת הגלגולים יכולים לספר לנו שאולי חלקנו, אם לא כולנו, קשורים באופן ישיר לתקופה ההיא. לא בצורה כזאת על פי כללי הגלגולים, אז ודאי שחקוק בנו המידע הזה בצורה מאוד מאוד חזקה. אנחנו ככה עכשיו נכנסים ממש לקראת שבת, אפשר לנשום את האוויר שבת. מי שרוצה מזמן ככה צריך לנשום אותו. אפשר לקחת נשימה טובה של חלות, חלות קוסמים. אפשר לראות חלת מפתח קוסמי, חלת מפתח גם קמח לבן וגם סלב. אפשר להכניס אוויר לכל שברי הגוף, למוחים, למנות שבמוחים. לחושים שלנו, לאוזניים, לשפתיים, לעיניים. לחלל הפה. למלא את הכל בהתחדשות של אוויר של שבת, אוויר חדש. חמצן חדש, מרכז הגוף, הרגליים, מחדש את כל החיים באוויר של שבת, באוויר חדש. לשלוח נשימה של התחדשות לכל מי שזקוק לאוויר חדש. כל מי שצריך רפואה, אפשר להמשיך לאוויר חדש. להמשיך אותם לסגורות, מי שרוצה להירדם, זה לגיטימי. תודה
אנחנו ככה בנקודה שרציתי לגעת. בעצם נקודה שמפגישה אותי עם המציאות. מתוך הבקשה העמוקה לא לשבת לבד. לא לעבור את זה לבד. וככה, עבודה עמוקה שמובאת בזוהר על הפרשה. על הבדידות. הבדידות זה בעצם המחלה העמוקה ביותר שמתבטאה בטבע בצירוף הרבדים החיצוניים ביותר. היא נקראת חולת אהבה. מחלת האהבה הגדולה זה בדידות. כשהאהבה שלי בעצם נהיית חולה, היא נפגמת, אז אני מוצא את עצמי לבד. למצוא את עצמי לבד, כשזה קורה בעצם מבחינה פיזית, זה עוד פעם ביטוי שמשהו שכבר קרה מזמן, מבחינה נפשית, באיזשהו מקום אני ככה, כבר הייתה לי קריאה לזה, כבר לא יכולתי לסבול את הביחד. יש בעצם כל מיני צורות שונות של בדידות. יש בדידות שהיא מתבטאת בצורה של שאני פשוט מונע ממני כל בן אדם להתקרב, בצורה אחת של בדידות. ויש צורה אחרת של בדידות שאני מתקרב לכל בן אדם בצורה מבדידה. זאת אומרת, אני מתקרב אל הרד שהוא אומר לי, תתרחק. זה גם בדידות. כמעט בכל מערכת יחסים יש אחד שהוא טיפה יותר מנסה להתקרב, ואחד טיפה שהוא מנסה להרחיק. זה קצת כמו לכוון משאית. בוא, עצור. בוא, עצור. לך. אז כמעט בכל מערכת זוגית יש את הדינמיקה הנפלאה הזאת, שאחד אומר, רוצה אהבה אני, השני אומר, לא רוצה אהבה אני, רוצה מרחב אני. ובאמת, שתי הבקשות האלה מגיעות מהנקודה, מהמקום הבודד שיש בתוכי. והבקשה העמוקה שלי היא לרפא את הבדידות הזאת כדי ליצור מערכות חדשות, כדי ליצור ביחד חדש, כדי ליצור רפואה. יש שני סוגים מרכזיים של אישיות שאנחנו יכולים לפגוש אותה בתוכנו גם כן. סוג אישיות אחד, ככה נובע בכתבי אריזה, סוג אישיות אחד נקרא אישיות קין, וסוג אישיות אחרת נקראת אישיות הבל. קין והבל היו אחים, מערכת יחסים לא משהו כידוע. אישיות קין, אריזה מביא שכל העולם נחלק לשני הסוגים האלה. ממש ככה, פלא גדול. אישיות קין היא, הקווים המנחים שלה הם יותר הזאב הבודד, אדם פחות נטייה חברתית, יודע להיות עם אופי מרדני, חזק בצורה אינדיבידואלית, ולא אוהב לרצות את החברה. אישיות עבר, יש לו יכולת, יכולות חברתיות מופלאות, זרימה,
ולפעמים עיבוד אישיות. שתי הכוחות האלה בעצם מגיעות בכל דור ודור. יש צדיקים שמשורש אבל, יש צדיקים שמשורש קין. יש אנשים שמשורש אבל, יש אנשים שמשורש קין, וכנראה שגם אם כל אחד יסתכל בתוכו טוב טוב, הוא ימצא גם את קין וגם את אבל בתוכו. כשלפעמים הוא ימצא את קין הורג את אבל, או את אבל נעלם, או את קין מעלים. שם מובא פסוק, אדם כי יהיה באור בשרו נגע צרעת. בן אדם פתאום קם בבוקר, צחצח שיניים, פתאום הוא קולט איזה בלגן רציני במרחב הקוסמטי של האור שלו. הוא צובח צבחה מאוימת, פתאום איזה תלולה לא מוגלדת כזאת עם שערות לבנות או משהו כזה מראה קצת שקוע, משהו קצת מזעזע. הוא הולך אל הרופא אדון כהן, אדון כהן מסתכל ואומר, המצב לא טוב, אתה צריך לקחת את הדברים שלך לצאת מהבית. מהבית וגם מהעיר, מחוץ למחנה. בדד יושב מחוץ למחנה, בדד כי אתה אדם בודד, ועכשיו חיים גלים לך את זה. המחלה הזאת שנקראת צרעת היא בעצם מגלה בזוהר מובא שהיא דווקא מתגלה לא לאנשים שלא במצב רוחני גבוה, אלא לפעמים לאנשים מצב רוחני מאוד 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 גבוה. היא מתגלה בהרבה מצבים של סטרס, של מתח בלתי נגמר. מחלת הצרעת היא מגיעה ממתח בלתי נגמר, מקום מאוד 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 מתוח. וזאת המחלה היא שייכת לטיפוס מסוג אדם. כמו שהזכרנו שיש את קין ואת אבל, אז יש ארבע דרגות במקום שנקרא אדם. קין ואבל הם קשורים במדרגות האלה. ארבע דרגות הן ככה מובא בזוהר, אדם, גבר, אנוש ואיש. איפה אנשים? שאלו? אני לא יודע, ככה קדמים שם. כנראה שהרבה את המדרגות האלה נמצאים גם בגבר וגם באישה. אדם, גבר, אנוש ואיש. ואדם הוא המדרגה הגבוהה מכולם. ככה מובן. כשאני בתודעת אדם, אני בעצם מחובר לתודעת הבוחר שלי. קין נקרא קין בן אדם. גם אבל הוא היה בן אדם. אני אדבר על קין. קין מביא איתו את התודעת בן אדם. אדם, יש לו את היכולת הזאת שנקראת אדם בוחר, אדם שותף. גם מקין היה את היכולת הזאת שנקראת שותפות. קניתי איש את השם, קניין. אני בעצם חווה, קרא לי קין קין, מה עכשיו אני שותפה עם הקדוש ברוך הוא. שותפות, קין היה שותף של הקדוש ברוך הוא. אדם, תודעת אדם היא בעצם התודעה הגבוהה שלי, המקום בתוכי שאני בעצם מתנהג כמו המבוגר האחראי. זה תודעת אדם. כשאני בתודעת אדם, אני המבוגר האחראי. אני בעצם לא מתעסק בדברים קטנים. אני בוגר. אני בצדק חברתי, אני צודק חברתית, אני צודק דתית, אני עושה את הדבר הנכון, אבל מה? אני בסטרס כל הזמן. כשגדלתי בתודעת אדם, אם התחנכתי על תודעה שנקראת תודעת אדם, התחנכתי בעצם שתודעה שאומרת, קודם כל תהיה בן אדם, תעשה לי טובה. שמת את הרגליים על הכיסא של האוטובוס, אתה לא בן אדם. לאסת מסטיק, אם אתה פתוח, אתה
אתה לא בן אדם. צחת איזה גרעין וצרקת אותו על הרצפה, אתה לא בן אדם אתה. אנחנו מזהים בעצם את המוסריות שלנו כהגדרת האדם. האדם היא הדרגה הגבוהה, שהיא בעצם מצוות שותפות עם המבוגרים האחראים. שותף עם הקדוש ברוך הוא, אדמה לאלוה. אני בעצם נמצא בתפקיד, אני נמצא בעצם בצוות ניהול של הקדוש ברוך הוא. אני, ההורה המבוגר, המחנך הכיתתי והעובדת הסוציאלית של הכיתה. ואתנו בעצם מדברים על התלמיד כאדם, כדמות בוגרת. אחרי זה אני נוסע בכביש ואני רואה איזה מישהו שעוקף כזה מישהו ליד, אני אומר זה, ולא בן אדם זה. אני מוצא את עצמי בסטרס שיפוטי, יומיומי ומתמיד. אלה בעצם רעלים של אדם. בכל אחד מארבעת המדרגות האלה יש סוג רעל שונה. הרעל זה בעצם המקום שהאישיות שלי היא הולכת למקומות שלא עושים אותו. להיות אדם זה דבר מדהים. להיות בוגר זה דבר מופלא. לעשות דברים טובים זה דבר נפלא. אז מה רע בזה? להיות בסטרס מתמיד ולא טוב. זה בעצם רעלים שיוצאים כל הזמן ממני. רעלי שיפוטיות, רעלי ביקורת, רעלי כאב. אני בעצם מוצאת, אני יוצא מנקודת הנחה שבגלל שעשיתי כמה דברים טובים, אני הצודק האחראי. והדרך שלי היא הדרך הנכונה. אני יכול למצוא את זה בתוך מערכת זוגית, שהבן אדם שלידי הוא יהיה נמוך דרגה, ואני אהיה כבר קומה, אדם. אני אהיה איזשהו צדיק, והוא יהיה המשוגע, או החולה. לפעמים אנחנו מגדלים בבית, שהדמויות המנחות, הסמכותיות, היו דמויות של אדם, עם המקום הזה שהוא עדיין בודד. כשחוויתי את המקום הזה, אז חוויתי בעצם רעלים בתחום של הביקורת. רעלי ביקורת הם רעלים מאוד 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 חזקים. כי כשבן אדם ניגש אליי בצורה ביקורתית יום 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 יום, הרעל הזה נספק כל כך חזק בתוך הלב כמו חיצים. אני כבר לא יכול בעצם להאמין בעצמי. אני לא יכול לטעות. וכיוון שאני לא יכול לטעות, אני גם לא יכול ליצור, כי כשבן אדם יוצר הוא טועה, תמיד. וכיוון שנספג בי הידע הזה, הצירוף הלא נכון, שאומר לי שאסור לי לטעות ושאני צריך להיות בסדר, מאותו רגע בעצם הפסקתי ליצור. מאותו רגע התחלתי לחשוב שאני משוגע. זה הרעל שנקרא רעל אדם. רעל אדם הוא נקרא צרעת. הצרעת, התרגום של צרעת בארמית וסגירו. ככה אינטילוס מתרגל את המילה צרעת, סגירו, סגור. משהו סגור לי שם לגמרי. זאת אומרת, בנקודה סגורה אצלי לחלוטין. חזר אומרים שהצרעת היא קשורה ללשון הרע, אבל לשון הרע יש לו שורש יותר עמוק. לשון הרע זה ביטוי. לשון הרע זה בעצם שהחיים של הבן אדם השני הם כל כך קשורים לחיים שלי, ואני כל כך רחוק מהם שאני רק מדבר עליהם דברים רעים. זאת אומרת, הבן אדם שלידי כל כך מגרה אותי איך שהוא חי, כי הוא עושה כאלה דברים רעים וכיפים, שזה פשוט לא דברים שאני אי פעם מעיז לעשות, אז אני מדבר עליו, כי אני בעצם הצדיק התורן. אני במקום העליון מהכל. זה בודד. הזוהר מביא שבעצם הריפוי למצורה זה לגלות שהוא לבד. הריפוי כשאני בעצם מוציא רע, כשאני בעצם מוציא רעלים. הריפוי של תחילת הריפוי זה לגלות שאני בודד נורא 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 נורא. ובעצם הרעלים האלה שאני מוציא אלה לא אידיאולוגיות, אלה לא עקרונות, זה לא חיפוש אחר צדק. זה חיפוש מתוך הסדק, זה דומה לצדק, כן.
אני בעצם מגלה שיש לי שם איזה נקודה בתוכי שהיא משאירה אותי לבד. משאירה אותי בוגר, אחראי ובודד. הבוגר האחראי הוא בעצם מבקש לרפא את המצורה. כשאני בתוך הבוגר האחראי ויוצא ממני מחלת הצרה, בעצם זה מתבטא בצורה של האור שלי. אני מגלה את זה בעצם מהאנשים שנמצאים סביבי. הם מספרים לי שאני בודד וזה שמפסיקים לשתף אותי בדברים. הם מגלים לי את כל הדברים. בעצם מבקשים ממני בקשת עומק מאוד מאוד גדולה. איך הפכתי להיות מצורע? מה רע בלהיות בוגר? בוגר זה דבר מדהים. מתי זה לא כל כך מדהים? כשההתבגרות הזאת היא קרתה כלפי חוץ והיא לא עברה תהליך עמוק פנימי. זאת אומרת, כשהילד שלי לא קיבל את תשומת הלב שלו הנכונה, אז הפכתי להיות בוגר מכורח הנסיבות. עולם ההישרדות הוא יכול לגרום להתבגרות מוקדמת. עולם ההישרדות בעצם גורם לי להתבגר, אבל לא באמת להיות בוגר. זאת אומרת, אני יוצר בגרות מוקדמת, אני לומד לעבוד, אני לומד לפרנס, אני לומד לעשות כל מיני דברים, אבל משהו בתוכי שהיה זקוק לבעצם תשומת לב זורמת, חופשייה, צוחקת, נפתחת, בוכה, נפגעת, טועה, כל החלקים האלה בעצם לא קיבלו את תשומת הלב הראויה להם, ובניתי עליהם לבוש בוגר. זה בעצם יוצר לי הקפדה מתמדת על כל בן אדם שהוא בעצם מגלה את הילד שבו. ברגע שאני רואה בן אדם שהילד שבו הוא ער, אני כועס עליו. אני יכול ממש לשנוא אותו בגלל שהילד שבו ער. כמה כואב זה שהורה שהתבגר מוקדם כועס על הילד שלו, שהילד שלו ער. הוא כל כך כועס עליו, הילד הזה, אם הוא יהיה בעצם ילד טוב, אז גם הוא ימד להיות בוגר מהיר. ואז יתגלו הבית כמה אנשים בוגרים, וחבורה של אנשים ילדים שלא יתפתחו. זה כואב מאוד, זה נקרא כבר צרעת הבית. צרעת הבית, כשהצלחתי להדביק לא רק אותי, אלא גם את האנשים שנמצאים סביבי, בתוך המגפה הזאת שאומרת, בואו נרצה אחד את השני. בואו נהיה אחראי. האחריות הזאת זה בעצם כיסוי להתפתחות לא שלמה. כשאני מגלה בעצם שאני נכוויתי מתוך הבגרות הזאת, אני מבקש ממני לחזור אחורה. לעזוב את כל הסביבה שנמצאת לידי ולהיות קצת לבד כדי שיהיה סינכרון בין מה שקורה בפנים לבין מה שקורה בחוץ. התחושה שאני מוקף באנשים יכולה לעבוד עליי, לגרום לי להרגיש לא בודד. ברגע שקצת הייתי לבד לקחתי טיפה זום אאוט מהציבור ומהסביבה, פתאום אני יכול לשמוע את הצעקה העמוקה שיש לי בתוך הלב. כמה הקפדה יש לי באופן מתמיד על הילד שבתוכי שהוא לא יתגלה החוצה. הסטרס הזה, המתח הזה, הוא לא מונע כלפי חוץ, הוא בכלל מונע כלפי פנים. המתח הזה בעצם הוא מגיע מתוך צורה מתמדת שלי להלקות את עצמי על כל דיבור של ילד מתוכי שמתגלה. אני לא מאפשר לו לצאת כבר 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה. המסע אל הילד הוא מבקש ממני מסע הרבה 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 יותר פשוט. הרבה יותר מאפשר. הרבה יותר זורם. קין הוא מבקש לקבל את הריפוי של הבל. הוא מחליט להפסיק להרוג אותו. מחליט להפסיק להרוג את הבל, הוא אומר לו, הבל, תלמד אותי. תלמד אותי את הסוד. תלמד גדול.
אדם כי יהיה באור בשרו נגע צרעת. אדם זה בעצם העליון מכולם, מקום שנמצא במקום גבוה מאוד. אני רוצה שזה באור בשרי. זה בעצם נקודה שנוגעת במקום ההתפתחותי שניסיתי לבגר את עצמי מוקדם, המקום החיצוני שבתוכי נקרא אור, והוא בעצם החלק שנהיה פגוע, שנהיה נגע. נגעים באור, ככה מובא בזוהר, שככל שהנגע הוא חיצוני יותר, הוא יותר קל, כמה שזה נשמע מוזר. הוא יותר דוחה, הוא יותר מזעזע, אבל הוא הרבה יותר קל. אני חושב שגם חכמי הרפואה גם אומרים את הדבר הזה. כשאני בעצם רואה שהנגע הוא בחיצוניות, זה בעצם אומר שהבפנים שלי הוא בריא לגמרי. הוא אפילו מי שיצר את הנגע הזה. הוא מבקש להתפרץ החוצה. הטוב הזה מבקש להתפרץ. אדם כי יהיה באור בשרו נגע צרעת, מובא בספר יצירה, שאין לך למטה מנגע ואין לך למעלה מעונג. נגע ועונג הם בהתפתחויות רפואה של אותו דבר. הנגע הזה מגיע מעיבוד והסתלקות חלקי העונג. זאת אומרת, מחסרון העונג נוצרו נגעים גדולים. הילד הוא מלמד אותי את סוד העונג הפשוט. פרק גדול. פרק גדול. מי שמכיר ילדים, ילדים אוהבים גלידה. וגם המורגר, וגם פיצה, את כל הג'אנק פוד. גם אני האמת שאני אוהב את כל הדברים האלה, בעבודותיים. אני מאמין באוכל אורגני, אבל מאוד אוהב את הדברים. ילד הוא יודע להתענג. המקום בתוכי שלומד להתענג בצורה נכונה, בצורה בריאה, בצורה מבורכת, הוא יכול להיות מקום מרפא. ואם אני זוכה להגיע למקום מרפא שכזה, אז אין למעלה ממנו. זאת אומרת, דווקא מקום העונג הוא שייך לדמות שנקראת אדם. דווקא כשאני מחובר ללמעלה שלי, למקום בתוכי שהוא בעצם רוצה להיות בוגר, אני חייב ללמוד איך הבוגר הזה הוא לא חי את החיים כנגע אחד גדול. יש לנו משוואה כואבת, שדווקא הבוגר, כשאתה נהיה בוגר, אתה מוותר על עולם העונג שלך. בספר יצירה כתוב שאין למעלה מעונג, זאת אומרת, בזוהר כתוב שאין למעלה מאדם, שלום עליכם. אין למעלה מאדם, ואין למעלה מעונג, זאת אומרת שהאדם ועונג הם קשורים אחד לשני. הנגע הוא קשור למקומות הנמוכים שלי, אבל כשאני בעצם מחובר דווקא כשאני מבקש לקחת נקודת אחריות בתוך החיים שלי, נקודת בחירה בתוך החיים שלי, אני רוצה לעשות משהו גדול ואחראי, להתחתן, ללמוד משהו, לעבוד באיזה עבודה, כל מיני דברים מפחידים ואחראיים, אז בדרך כלל כשאני בוחר את הבחירות האלה בצורה בוגרת במרכאות, אז אני יכול למצוא את עצמי בוחר את כל הדברים האלה מתוך מקום הנגע. זאת אומרת, טוב, עכשיו צריך להתחתן. אז אני אעשה את זה מאוד עצוב, את הסיפור הזה. טוב, עכשיו אני צריך לעבוד, אז אני אמצא עבודה מאוד שצריך לעשות אותה. ועם העבודה ועם האחריות גם מגיעים דיכאון סמוי. וכעס על כל מי שמגלה לי את מידת העונג. נגע הצרת הוא בעצם מגלה לי שלא הצלחתי לפתח קומה עמוקה של תענוג. למדנו בזוהר שעונג זה ראשי תיבות עדן נהר גן. זאת אומרת, יש קשר בין העולמות. עדן זה העולם הגבוה, גן זה הלב שבי, והנהר עובר בין העדן לבין הגן. כל הזמן הנהר מתעדן לו, נהיה יותר ויותר מעודן. בתוך המערכת הגופית יש עדן באזור המוחין, יש נהר באזור עמוד השדרה, ויש גן בלב. לאט לאט הלב שלי מתעדן ולומד מה זה עונג יותר ויותר מעודן. לאט לאט עולם העונג שלי, ככל שאני מתבגר, הוא לומד לעבור תהליך של עידון, ואני עושה את זה לא בצורה קוטעת, לא בצורה שופטנית, לא בצורה רודנית, אלא בצורה שהיא מלמדת. לאט לאט מה שאני מאמין בו, אם לדוגמה אני מאמין באוכל אורגני, אבל אני אוהב ג'אנק פוד, לדוגמה. לאט לאט האמונה הזאת היא
תלמד את הלב שלי להימשך לאוכל אורגני. עד רמה הקוסמית. עד הרמה הזאת. אם אני לומד את הדבר הזה, אז בעצם נוצר עידון באופן טבעי, וזה העונג האמיתי של החיים שלי, שלאט לאט אני מתעדן. אם הלב שלי נמשך לכל מיני יצורים לא סימפטיים כבני זוג, משהו נוראי כזה, אבל אני מאמין בבן אדם העדין, אז העדן שבתוכי הוא לאט לאט יכול לעדן את המקום הזה. אבל צריך לבוא בתור מקום תהליכי, בתור מקום שבעצם נוצר איתו עונג. ברגע שאני מבטר על העונג הזה, נוצר נגע. נגע זה גן עדן, אבל לא בקטע חיובי. נהר גן עדן, זה גם נשמע טוב האמת. גם נהר גן עדן זה נשמע טוב. אבל אני רוצה שבעצם נהר לא יכול לעשות את החיבור הנכון בין עדן לגן, בין המוח והלב. נוצר איזה ניתוק, ויש לי בעצם הלקאה עצמית כל הזמן, שהלב שלי נמשך לדברים מסוימים, הגוף שלי נמשך לדברים מסוימים, והמחשבות שלי, הרצונות שלי, הם רוצים דברים מאוד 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 נעלים, ואז נוצרת הלקאה עצמית מתמדת. אז נוצר נגע. אני כל הזמן שופט את עצמי על מה שאני לא. אין דבר יותר נפלא מלשפוט את עצמך על מה שאתה לא. זה בעצם ללכת עם נגע מתמיד. אני נגוע בזה, אני נגוע בעצמי, ואני מזהה את עצמי שאני בכל מערכת יחסים מכאיב לאלה שמגלים טיפה ממה שאני מנסה להסתיר מעצמי כל הזמן. כשאני רוצה בעצם להתחבר לחלק הילד שלי ולפתח אותו בצורה יותר עדינה, יותר תהליכית, אני בעצם לומד ליצור קשר בין מה שאני מאמין לבין איך שאני חי. זה לימוד מאוד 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 עמוק, וזה יוצר, וזה צריך ליצור הרבה סבלנות. כדי להתחבר למקום הזה, הילד צריך לקבל את המקום שלו בחזרה. כדי להצליח לשמוע את הקולות הפנימיים של הילד שהפסקתי לפתח אותו, אני צריך להשקיט את שני הנגעים שמובעים בתורה. נגע אחד נקרא ספחת, סליחה, נגע אחד נקרא שאת, ונגע אחד נקרא בהלת. אלה שני הנגעים המרכזיים שמובעים בתורה. שאת זה בעצם התנשאות, מקום של, שבעצם מה שנותן לי הערכה עצמית זה התנשאות על האחר. כשאני מוצא את עצמי מתנסה על האחר, זה סימן מובהק שאני לא שמח במקום שלי. ממש ככה. כשאני מתנסה על מישהו, בגלל שאני רואה כמה הוא חלש, או כמה לא הולך לו, או שאני רואה כמה שהוא נהנה, ואני יורד על זה, אני בעצם מגלה שיש לי את נגע הסעט. אני בעצם מתנסה על האחר, כי אני לא שמח בחלק שלי. שאת זה גם ראשון שאני סוחב על עצמי המון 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 דברים. יש עוד ביטוי אחד שנקרא בהרת. בהרת זה שהכל ברור לי, הכל בהיר לי והכל ברור לי. זה הנגע השני. ברגע שאני מצליח לשחרר את עצמי משני המקומות האלה שאומרים קודם כל, אני מפסיק לרדת על אנשים, אני מפסיק לחפש אחרי האנשים המוזרים העזועים. אין כאלה אנשים, אנשים מוזרים והזויים. אף על פי שאני אראה שיש כאלה אנשים מוזרים והזויים, אני בעצם מעבור איזה תהליך של דיאטה מלהסתלבט על אנשים מוזרים והזויים, או להסתכל עליהם בצורה מאוד מאוד מיושבת. הריפוי לסעט הוא בעצם הריפוי שמאפשר לי קודם כל להסתכל על אנשים ולהבין שלכל אחד יש סיפור. במערכת זוגית
אחד המצוות שיש זה נקי יהיה לביתו. זה שנה של בעצם הסתגלות אחד לשני. אחד מהטעמים שמובעים בספר החינוך זה למה שאיש ואישה צריכים להיות כל כך הרבה זמן ביחד בתחילת הקשר שלהם, כדי שילמדו להתרגל אחד לשני. הכוונה שיש לנו בראש איזו תפיסה מסוימת במפגש מול החיים, שיש איזו דמות שנקראת הדמות הנורמלית. למשל, האישה הנורמלית. יש לי בראש דמות שנקראת האישה הנורמלית. אני מתחתן, ואז אני רואה שאשתי לא מתאימה לדמות שנקראת האישה הנורמלית. היא לא נורמלית, האישה הזאת. אבל אני יודע. מה? או, גם הפוך, נגיד את זה גם הפוך. יש לי דמות בראש מה זה הגבר הנורמלי, אני מתחתנת. רגע, חכי, נשמעתי בעלי. אלתי בעלי. אני מתחתנת, יש לי בראש את הדמות שנקראת הגבר הנורמלי, ופתאום אני רואה שהדמות הזאת שהתחתנתי איתה הוא לא נורמלי. הוא פשוט לא נורמלי, בן אדם הזה. הוא לא נורמלי. איך בן אדם כזה לא נורמלי? התחתנתי איתו. יראה איך הוא שם את החולצה שלו. זה לא נורמלי. הכוונה פירוש של מילה נורמלי זה כמוני. זאת אומרת, אני הנורמלי היחיד. ואיך שאני בעצם יצרתי את הנורמה של כל העולם, אז יש כמה דמויות נורמליות, והדמויות היחידות הנורמליות זה אלה שלא הכרתי אותם מספיק. כיוון שברגע שאני אכיר אותם עוד קצת יותר, אני אגלה שגם הם לא נורמליים. לא יודע, גם אתה לא נורמלי. חשבתי שלפחות אתה נורמלי. אני הנורמלי היחיד כאן. פלא גדול. זה פלא גדול. זה נקרא סעד. סעד זה בעצם שאני כל הזמן סוחב על עצמי את עולם הנורמה, ואני גם מתעלם מעל אנשים שהם לא נורמליים, שזה אומר בעצם כל מי שאני מכיר בהיכרות עמוקה, או כל מי ששונה ממני מאוד בהיכרות קצרה. פלא גדול. אחד מהמקומות שלי להירפא, כשאני משחרר את הנורמליות הזאת ממני, כשאני משחרר את הסעט, פתאום מתגלה איזה יצור, חתיכת יצור ממש לא נורמלי, שזה אני. זה משהו שאפילו אני לא מסתדר עם הדוגמות הנורמליות ששמתי על עצמי. יש כל מיני צדיקים שהרבה מהמסעות שלהם היו ליצור בעצם תלמידים לא נורמליים. הרבי מקוצק ביקש מהחסידים שלו לרוץ על הגגות עם כרוב על הראש ולשיר אין עוד מלבדו. פלא גדול. רק כדי להצליח להשתחרר מתדמית הנורמלית. מדהים, מדהים, פלא גדול. יש שלבים מסוימים בתוך החיים שלנו שאנחנו מגלים שהנורמליות הזאת הרסה לנו את החיים, הרסה לנו את הילד שבאנו, הרסה לנו את ההתפתחות האמיתית שנוצרה אצלנו ויצרה מחלות אור קשות. מחלות אור קשות, רעלים גדולים של ניסיון להיות נורמלי. נורמלי למי? להורים שלך? למי? מה הם נראה לך באמת נורמליים? אנשים טובים, אבל לא נורמליים. ברגע שאני מצליח להשתחרר מהמקום הזה, מהסעט הזה, מהסעט על עצמי, את כל העולם, את כל העולם שבעצם סחבתי על עצמי, אני יכול להתחיל לגלות מי נמצא שם, בתוך הלב. מי בכלל שוכן שם, ומה הוא רוצה מהחיים. אני יכול פתאום לגלות שם דברים מאוד מאוד מוזרים שאני אוהב לעשות. אני יכול לגלות פתאום שאני כן יודע לבכות, ושגברים כן בוכים. אני יכול לגלות שאני יכול לצעוק, יכול לשמוח ויכול לרקוד. אלה בעצם מתנות מופלאות שככל שאני מצליח יותר ויותר לרפא אותן, הילד שלי יותר מתגלה. ככל שהילד שלי יותר מתגלה, מחלת הסעט והבהרת מתרפאים. מחלת הצרעת שנקראת סגירו, שהייתי כל כך סגור, לא כלפי האנשים,
הייתי סגור בכלל כלפי עצמי, סגרתי את עצמי מעצמי, לא אפשרתי לעצמי להתגלות. פתאום משהו נפתח, וכשמשהו הזה נפתח, אז אני יכול ליצור מערכות יחסים חדשות. אני מגלה את הסגירו הזה בהתחלה מול אנשים שסביבי. אני יכול לראות בזוגיות שאני מאוד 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 בודד. אני מאוד סגור שם, מאוד סגור לי שם. אבל זה רק סימן לסגירות אחרת שיש בתוכי. הסגירות הזאת זה הסגירות שלי מעצמי. חוסר היכולת שלי לפתח ילד ער, ילד שהוא בערות. חלק גדול. הילד הזה כשהוא מתגלה, הוא מתחיל לצחוק והוא מגלה לי את עולם התענוג. אני מפסיק לכעוס את זה שיש תענוג בעולם, אני מפסיק לכעוס את זה שיש ילדות בעולם, את זה שיש שובבות בעולם. כל אלה בעצם, כל הכעסים האלה הם סימנים לנגע צרעת. הם סימנים בעצם למקומות שלא הצלחתי לפתח, על התבגרות מוקדמת. המקום שביגרתי אותו בצורה מאוד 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 חזקה, סגרתי שם משהו בצורה נורא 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 חזקה, עד שהפסקתי להרגיש. הפסקתי להרגיש מה זה משיכה. הפסקתי להרגיש מה זה טעם. הפסקתי להרגיש מה זה תענוג. כל המקומות האלה כשהם נפתחים, טוב שהם יפתחו דווקא לבן אדם שנקרא אדם. דווקא הם בנויים למקום הבוגר שלי. כשטעמתי איתם הבגרות, האחריות, אלה באמת דברים נפלאים. לראות את האחר זה דבר נפלא. ודווקא זה שרואה את האחר, הוא יכול לקבל את עולם התענוג. תן לגדול. צר והרע הפך לאר ורץ. זה מאוד. אני כבר לא מוציא רע, אני כבר לא מוציא רעלים, אלא בעצם אני מוציא, אני פותח לילד שבתוכי לגלות את הריח הטוב שנמצא בתוכי. כשבן אדם מוציא רעלים, זה אומר שיש בתוכו רעלים. מוציא רע. כשאני מוציא רעלים, זה יכול להתבטא בכל מיני דברים. איך אני מגלה שאני מוציא רעלים? קודם כל כינויים שאני קורא לאנשים. איזה כינויים אתה קורא לאנשים? כינויים מתוקים, נחמדים או אפלס, רשע, מעוך, כל מיני כאלה. זה כביכול מצחיק, אבל זה רעלים. זה ביטוי לרעל. אני מסתכל בעצם על הרעלים שיוצאים סביבי החוצה. ביקורת סמויה, מבטים לא מאפשרים, אחריות יתר, כל אלה בעצם מגלים לי את המוציא רע. אם אני מוציא רע, זה בגלל שיש בתוכי רעל. יש בתוכי בעצם רעל. והרעל הזה הוא בעצם מבקש להתגלות. רעל זה אותיות עורלה. מקום שהוא, שבעצם מבקש להפסיק לסגור על מה שהוא סוגר. מפסיק לסגור את מה שהוא סוגר ומאפשר לפתוח תודעה חדשה. אסיר את הרעלה. אסיר את הרעלה. יעלי, יעלי, יש לה את סוד הצירופים. כשאני בעצם מגלה על הבן אדם שלידי שהוא לא מתאים לנורמה שלי, אז אני בעצם מבין שיש בתוכי משהו שגם אני כנראה לא מתאים לנורמה שלי, ועוד לא אפשרתי לעצמי לגלות את זה. נכון, כל הפוסק הוא מופסק. מובא בזוהר שיש ארבע מדרגות, אדם, גבר, אנוש, איש. והאדם הוא מעל כולם, כיוון שהוא המבוגר האחראי. הגבר הוא בעצם מגלה לנו את הדמות שיודעת להיות בעבודת מידות. איזהו גיבור, הכובש את עצמו. עובד המידות נקרא גבר. מחלת הגבר זה בעצם מחלה של חפירת יתר. כשאני בעצם נמצא במקום של גבר, אני עושה לפעמים לגבור ולגבור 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 עד שכבר עייפתי את עצמי מריבוי העבודה.
אנוש, הוא מגלה לי את אור האנושיות, שהוא בעצם מרמז על הבל, כמו שאמרנו שאדם הוא מרמז קצת על קין. אנוש הוא מרמז על הבל, אנוש היה בעצם בן של שט, שט היה גלגול של הבל, אנוש היה נכד של אדם הראשון, פלא גדול. כתוב בתפילה, בברכה השלישית, בתפילה 18, אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, לנכד שלו, פלא גדול. אדם, הלימוד שלו זה דעת. דעת היא הנהר שיוצא מעדן להשקות את הגן. דעת זה בעצם הספירה שמחברת בין המוחין שלי, בין העדן שלי, לבין הלב שלי. שדעת ללמד נכון לדעת ליצור עונג. אתה חונן לאדם דעת. הוא מלמד לנכד שלו, שזה אנוש, שהוא בעצם בן של שט, שהיה גלגול של הבל, בינה. אנוש זה בעצם מגלה ליצוד האנושיות. האנושיות יש איתה בעצם יכולת מדהימה של הזדהות עם הכאב. אבל היא זקוקה לבינה, בינה להבין בדיוק מה נקודת ההזדהות ולא העלמות של האישיות שלי בתוך אישיות האחר, בתוך הכאב של האחר. בעצם האנוש מאפשר לי לגלות את ההבדל בין אמפתיה וסימפתיה. מה ההבדל ביניהם בין היכולת שלי בעצם להזדהות, הזדהות טוטלית, לבין להיות ברחמנות על האחר. לרחם על האחר זה דבר מדהים, אני יכול גם ממש לעזור לו, אבל כשאני מזדהה הזדהות טוטלית עם הבן אדם ומאבד את הזהות של עצמי, אז בסופו של דבר אני גם מאבד את האנושיות שלי. מחלת האנושיות היא היעדר הבינה, היעדר הגבול הברור שביני לבינך. נכון, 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 אז אוכל לקרוא בשם השם. נכון מאוד. הנותן לשכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. בעצם הבינה, היכולת שלה היא להבחין בין שני דברים, בין שני הפכים. האנושיות שבתוכי מאפשרת לי להיות באמפתיה, אבל לפעמים האמפתיה הזאת יכולה לגרום לי לאבד את הסדר הנכון בין יום ובין לילה, ביני לבינך, בין אני לבין אתה. המדרגה שנקראת איש בעצם הדרגה שמאפשרת לי לגלות את הזהות האישית שלי, אישיות. כשנעדר ממני החלק שנקרא איש, אז הפסוק שדיברנו עליו גם ביום שני, הוא שאייה יוקת שער. הוא שאייה יוקת שער, זה בעצם השיממון שבתוכי, השיממון שבתוכי, הוא מחטט לי את השער לחיים, הוא הורס לי את החיים. השממה, היעדר האישיות של עצמי. הריפוי של זה זה אישיות, הוא שאייה, אותיות והאיש. זאת אומרת, ברגע שאני מכניס את האישיות שלי, אני מרפא את השממה שיש בתוכי. אלה ארבע מדרגות. מדרגת הזהות האישית, שנקראת איש. מדרגת ההזדהות, שנקראת אנוש. יכולת עבודת המידות שנקראת גבר, ובגרות שנקראת אדם. המדרגה הזאת שנקראת אדם, היא מדרגה מדהימה. אני בעצם נע בין המדרגות האלה, וכל אחד מאיתנו יש את ארבעת המדרגות האלה. וכולם מדרגות יקרות מאוד. מדרגת האדם שבתוכי זה, זה שבוחר על החיים שלו. זה שמחליט על החיים שלו, זה שהוא בעצם
יודע להיות בוגר, זה דבר מדהים, יודע לבחור, להחליט. אבל אם נפצעתי בחיצים של רעל, אז האדם שבתוכי הוא עדיין יוציא ואני. נכון שלא. גם אם התבגרתי מאוד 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 מאוד, אם נכנסו בחיצי הרעל, יש עניין שאני ידע את זה. כי אם נכנסו בחיצי הרעל, אני פולט אותם. הם מתגלים דרכי במערכת הזוגית שלי, הם מתגלים דרכי בהורות שלי, הם מתגלים דרכי מול ההורים שלי. החיצים האלה לא נכנסו בכוונה רעה, יכולת אפילו מכוונה טובה, אבל הם שמה. וכל עוד הם שמה, אז יכולת הפעולה שלי היא הרבה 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 יותר קטנה ממה שאני אוכל לפעול כשאני אגלה את הרעלים האלה, כשאני אצליח לרפא אותם. כשאני אצליח לרפא את החלק שנקרא סעט ואת החלק שנקרא בערת, אני צריך בעצם לרפא את סימני הקריאה שלי על החיים ללמוד להפוך אותם לכמה וכמה סימני שאלה. מה שהיה לי בהיר אתמול יכול להיות לי עדיין סימן שאלה. זאת מתנה מאוד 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 גדולה. יש לנו תפילה בתוך הלב להחזיר לעצמנו את המקום הזה שנקרא עדן, אני לא רוצה לבקר עליו, אבל תוך כדי לאפשר לעצמי לעבור תקופות בתוך החיים שהילד שבתוכי הוא ער. מה? התיקון של בערב זה הילד שער? לא הבנתי בכלל. התיקון של בערב? כן. זה שהילד מתעורר שוער? כן. התיקון של בערב זה בעצם שאני כבר לא חד כל כך, לא בהיר לי כל כך. זאת אומרת, אני לא כל כך ברור לי איך צריכים דברים להיות. האמונות שלי הן לא כאלה ברורות שסוגרות על הילד הזה, כי אמרנו ששני דברים סוגרים עליו. אחד זה סעט, התנשאות, והשני זה בערב בהירות מאוד מאוד גדולה. אני קצת מקהה את שיניי, קצת הופך את השיניים שלי יותר כהות, כמו בהגדה של פסח, כדי לאפשר לילד שבתוכי להתגלות. מאפשר לו בעצם לדבר את הדיבור שיש לו. איך אני עושה את זה בפועל? אני מחפש בכל מעגל החברים שלי את האנשים הכי ילדותיים שאני מכיר. אלה שמעצבנים אותי הכי הרבה. אלה שאני מתעצבן עליהם כל פעם שיוצאים להם חלק ילדותי ואני מודה בהם והם נעלבים. מערכת יחסים חזקה. אני מחפש את אלה שאני מקטין אותם או בדיבור או במחשבה או במעשה. כל אחד לפי העניין שלו. ואיתם אני עובר את התיקון. הם הופכים להיות המורים שלי. זאת אומרת, אני לומד לאט לאט את המתנות שלהם. אני לומד לקבל את מתנת הילדות שהלכה ממני לאיבוד. זה מלך אחד שהייתה לו בת יפת תואר ויפת מראה ולא היו לו בנים. המלך הזה, ככל שהבת התבגרה, הוא היה מתעורר באמצע הלילה מחלומות בלהה. הם באים אל ההורים, מה קרה? אדוני המלך, הוא אומר, חלמתי שהיא מתחתנת. מה שנקרא, מלך דאגן ואבא דאגן. לא ידע מה לעשות, אמר, איך אני, הבת שלי תתחתן? וזה שהתחתן איתו היה המלך הבא, אני מפחד שתבחר מישהו שהוא לא הגון למלאכה הזאת. מה עשה? לקח לו איזה מוסל אחד רציני מאוד, ביקש ממנו להעמיד שני פסלים בתוך מרכז העיר, וביקש מהפסל הזה שיעשה הבדל אחד קטן בין שני הפסלים. מי שיצליח לגלות את ההבדל בין שני הפסלים, מובטח לו שידוך עם בת המלך. זאת אומרת, יצאת לכוס קפה.
שמעו את זה בכל רחבי הממלכה, העמידו בכיכר העיר שני פסלים ענקיים, בצורת אדם. עשו להם איזה מום באף בשביל ההלכה גם כן, שלא ידעו בצורת אדם. העמידו אותם ככה הזה, ושני נראים בדיוק אחד כמו השני, הימני והשמאלי זהים. מי שיגלה את ההבדל, מובטח לו להיפגש עם בת המלך ואולי גם להתחתן איתה. מיד הגיעו מכל רחבי הממלכה, כל מיני נערים שניסו את מזלם, ועוד איזה כמה סקנים שגם ניסו את מזלם, אמרו לה ילך להם איזה קלף. אף אחד לא מגלה את ההבדל בין שני הפסלים. עוברים כמה שבועות, יום אחד מגיע איזה נער אחד, מגיע לכיכר, הוא רואה את שני הפסלים, בא לבקר את דוד שלו, אומר לו מה זה, אומר לו המלך, אמר שיש הבדל, אני לא יודע בכלל אם יש הבדל בין שני הפסלים. שכב הנער במיטה בלילה, ובלב הוא הרגיש שהוא ידע למצוא את ההבדל בין שני הפסלים. אמר, אני אגש בעלות השחר עם סנטימטר וזכוכית מגדלת, ואני אגלה מה ההבדל בין שני הפסלים. אבל אז הוא אמר, אם ההבדל היה בחוץ, כבר מזמן אנשים היו מגלים את ההבדל. בטוח שההבדל בפנים. לקח איתו שרשרת של מתכת ויצא בעלות השחר על שני הפסלים. ניגש אל הפסל הראשון, ראה שם חור באוזן הימנית, דחף את השרשרת באוזן, בחור של האוזן, ולאט לאט ראה שהשרשרת יוצאת מהאוזן השמאלית. זאת אומרת, הבין שיש לו חור מאוזן לאוזן. העביר ככה את השרשרת והבין שיש לו חור מאוזן לאוזן. ניגש אל הפסל השמאלי, דחף לו את החור באוזן גם כן, וכשהשרשרת הגיעה למרכז הראש, פתאום השרשרת צנחה פנימה לתוך הלב של הפסל. הוא ניסה להוציא את השרשרת, והוא לא הצליח להשאיר אותה בפנים, מבין שהיא ננעצה פנימה. דפק בשערי העיר ואמר המלך, אני יודע את התשובה. פתחו לו את השערים, לקחו בחצוצרות, המלך אמר לנו, מה ההבדל בין שני הפסלים? אמר לו, אדוני, המלך, אני לא אגיד לך את ההבדל בין שני הפסלים, אני אגיד לך מה למדתי ממך היום. למדתי ממך שיש דברים שצריך לתת להם להיכנס מאוזן אחת ולצאת מהאוזן השנייה. ויש דברים שצריך לתת להם להיכנס מהאוזן ישר לתוך הלב. ומי שיודע איזה דברים כאלה ואיזה דברים כאלה, יכול להיות מלך. מלך גדול. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת, כשאנחנו מבקשים להוציא רעלים, אנחנו מבקשים להוציא חיצים שננעצו בתוך הלב ולהעביר אותם מהאוזן השנייה. להגיד פשוט טעות. יש מידע שקיבלנו שהוא פשוט טעות. יש מידע על החיים שקיבלנו שהוא פשוט מוטעה. יש מידע על עצמנו שקיבלנו שהוא פשוט מוטעה. אני צריך קודם כל לגלות מה זה המידע שקיבלתי ולשחרר אותו בחזרה. ומי שיודע לעשות את זה, אני בטוח שגם הוא יכול להיות מלך. Yeah.
איזה זכות להיות פה. האמת שהיום זה חשוב, אבל ברשותך אני אבוא לידך הרב להגיד את זה.